הנה הגענו בזמן, זה עוד מעט 2021 יוצא, והגיע הזמן לדבר על כמה אלבומים טובים, אהובים, של 2021. אני החלטתי לדבר כמו כל שנה על ה-30 בעיקר אלבומים, אהובים ביותר, לפי כמובן טעמי ודעתי. אומנם פה אני חייב גם לדבר על כמה אלבומים אחרים, שאולי לא נכנסו בתוך ה-30, קודם כל רציתי לדבר על סטורם קיפ, להקה מארצות הברית, יחסית החדשה, שמנגנים מג'סטיק בלק מטל בצורה מיוחדת ומושלמת. החבר'ה האלה הוציאו דיסק אלבום בשם Tales of Other Time. חלק מהחבר'ה האלה הם דווקא בתוך להקת Blood Incantation, שהם סגנון של גם מאוד טובים של death metal אמריקאי. ובאמת, באמת, באמת, Storm Keep זה אחד מההפתעות של השנה, עם האלבום שלהם Tales of Other Time. יש להם השפעות מאמפרור, מדימו בורגיר של פעם וכו'. עוד אלבום חשוב שיצא בתוך השנה, Carcass מאנגליה, כמובן הגיעו עם האלבום החדש שלהם Turn Arteries, זה מאוד קרוב לאלבומים כמו Heartwork או כמו למשל Swan Song, האלבומים האהובים ביותר מבחינתי של קרקס. אני עכשיו נדבר גם על הלהקה החדשה יחסית, Mystic Storm מרוסיה. החבר'ה האלו יש להם זמרת והם שרים ברוסית, מנגנים Speed Metal או Thrust Speed Metal בסגרון של טנטנטה. והוציאו את האלבום החדש שלהם From the Ascent Chaos, גם מאוד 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 טובים. רציתי לדבר גם להקה מארצות הברית שמנגנים אפיק דום מטל קמיס, והאלבום החדש שלהם החמישי או הרביעי שלהם Deceiver. עוד להקה גם מארצות הברית שמנגנים אפיק heavy metal, Blaze on Right, והוציאו את האלבום החדש הראשון שלהם, הדביוט שלהם, Endless Halls of Golden Totem, גם אלבום חבל לזמן מבחינתי. פה יכלתי גם לדבר, למשל, לדוגמה, יכלתי לדבר גם על Enforced, סגנון של Thrust Metal, גם אולד סקול, גם יותר מודרני או thrust metal, והאלבום החדש שלהם Kill Greed. יחד לדבר גם להקת Accept מגרמניה, כמובן, הם הוציאו את האלבום החדש שלהם בהתחלה של השנה To Mean To Die, גם מאוד טובים, כמובן. יחד לדבר גם Rhapsody of Fire, היום רק של סטרפולי, אבל גם בלי ליונה וגם בלי לוקה טורילי, הם הוציאו אלבום כל כך טוב, Rhapsody of Fire מאיטליה, Glory for Salvation. Symphonic Power Metal, כמובן. נדבר גם על Trivium שהוציאו את אלבום, בשנים האחרונות הם הוציאים אלבומים כל כך טובים גם בשנה הקודמת, אבל פה בשנה 2021 מוצאים את האלבום הכל כך טוב שלהם, In the Court of the Dragon. איזה אלבום. לא רק מטל קור, גם thrust metal וגם groove metal שומעים פה בצורה מושלמת, cover art, killer, חבל הזמן. Exodus, Bay Area Thrusters, שהוציאו, גארי הולד כבר הוא לא בסלייר, אז הוציאו את האלבום החדש שלהם, פרסונה נון גרטה. טיפה לא התחברתי עם האלבום, אבל עדיין אני חושב שזה אלבום יחסית בסדר של אקסודוס. וכמובן, נדבר גם על מסטודון, אוקיי? האלבום הכפול שלהם, שיצא השנה, Host and Green, נכון, זה יותר פרוגרסיב. ואני, בכל אופן אני אגיד שאני מעדיף אותו יותר מ-Emperor of the Sand. ואם אתם שואלים אותי, האלבום הכי טוב, בוא נגיד, של השנה מישראל, מבחינתי, זה דווקא
להקת סאבטרניאן מסקרייד, שהשנה הוציאו, הם מנגנים סגנון של פרוגרסיב מטאל עם דאת' מטאל אלמנטס, מאוד קרובים לאופף, אם אתם מבינים מה אני מתכוון, מבחינתי, כן, ככה אני שומע אותם. והשנה הוציאו את האלבום Mountain Fever, אלבום מאוד מאוד טוב מבחינתי, זה האלבום של המטאל הישראלי של השנה. גם Pray for Nothing הוציאו דיסק מאוד טוב, אבל אני מעדיף את זה אפילו טיפה יותר. ועוד שתי דברים, מבחינתי האלבום הכי טוב של הרוק של השנה, לא כל כך של המטאל, אלא של הרוק, The Pretty Reckless, הוציאו השנה את האלבום שלהם Death by Rock and Roll. יש להם פה גם כמובן השפעות מסאונד גארדן, באיזה שיר גם מנגנים חבר'ה של סאונד גארדן איתם. חבל הזמן מבחינתי, האלבום הזה של רוק, כמובן לא של מטל. האכזבה אולי יותר של השנה, לא הייתי אומר כל כך אכזבה, כי אני לא כל כך גם, בוא נגיד ככה, זה לא אלבום רע לחלוטין, זה החדש של קוג'ירה מצרפת, והאלבום החדש שלהם Fortitude. אני דווקא מאוד אהבתי מה שהם ניגלו במגמה, ופה זה אפילו שחזרו קצת לסגנון שלהם, וגם לקחו דברים של גרוב מטל, וגם קצת דברים ששפולטו לתקופת רוץ, לא יודע, אני לא כל כך התחברתי כל כך עם האלבום, לא אומר שזה אלבום מעולה, אבל לא התחברתי עם האלבום כל כך. ועכשיו בואו נתחיל עם ה-30 אלבומים הכי טובים, הכי אהובים מבחינתי של השנה. בואו נלך. מקום 30, Therion. Therion, בהתחלה של השנה הוציאו את האלבום לוויתן, אמנם אנחנו בעברית אומרים לוויתן, אוקיי, לוויתן, ומבחינתי זה לא ציפיתי חזרה כל כך טובה מהם. הסוודים באמת וכריסטופר חזרו לסגנון הישן שלהם, של אטמוספריק מטל בצורה מושלמת, מאוד קרוב לסגנון של וובין, או לפחות של גותי קבלה, אבל מאוד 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 טוב האלבום הזה. אני דווקא מישהו שאני שמעתי פריון כל כך הרבה שנים, שתי האלבומים הקודמים בכלל לא התחברתי, בכלל לא, אפילו ממש חשבתי שזהו, נגמר פריון של פעם, אבל עם, כאילו אחרי הסתרה אחלה עזבתי אותם, אבל עם האלבום הזה ממש חזרו לעצמם. ודווקא אם אני לא טועה, החבר'ה שניגנו איתם פה, החבר'ה של הסימפוניה שניגנו איתם, הם ישראלים דווקא באלבום הזה, אבל ממש ממש טוב. במקום 29, Tribulation, כמובן גם מסוודיה, גותיק מטל, אני לא יודע למה כמה אנשים קוראים להם כבלק מטל, מבחינתי זה הם גותיק מטל שיש להם השפעות גם של בלק, גם של מלודיק דאת', אבל בעיקר הם גותיק מטל, והשנה מוצאים את האלבום הכל כך טוב שלהם, Where the Gloom Becomes Sound, מצוין, דרך אגב, יש להם גם פה שיר בשם Leviathans, ממש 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 טוב. במקום 28, האלבום החדש, השני, כפול length אלבום, זה Project One Man's Band בעיקר, אם אני קורא טוב את השם, זה Paced the Heaver, משהו בצרפתית. החבר'ה האלו, הבן אדם הזה, כן, One Man's Band, הוא משוויצלנד, משוויץ, והוציא את האלבום השני, הפול לנקט, אומנם הוא הוציא הרבה דמוש קודם, האלבום הראשון שלו הוציאו ב-2020, והאלבום השני ב-2021 בשם גייסטר, ופה הוא מנגן, כאילו, יש חבר'ה שמאוד אוהבים אותו בגלל האביאנט מוזיקה שלו בתוך הפרוג'קט, אבל פה הוא ניגן יותר לו-פיי, מינימליסטיק בלק מטל, ומאוד מאוד מאוד אהבתי את זה. נעבור עכשיו למקום ה-27, Dark Throne. מנורווגיה, והוציאו את האלבום החדש שלהם Eternal Hails. כמובן הם מנגנים כבר סגנון של Black and Doom Metal מהשפעות של Celtic Frost,
אבל הם עושים את זה בצורה יפה, הם קוראים את עצמם היום Epic Black Heavy Metal, ובאמת זה גם נכון. אוקיי, מקום עכשיו 26, להקה גם משוויצלנד, גם משוויץ, Burning Witches, אמנם היום יש להם גם חבר'ה מכל מיני מקומות, Burning Witches זה All Female Band, להקה של כולם בנות, דרך אגב, גם הם מוציאות הרבה הרבה אלבומים טובים, גם הוציאו באלבום, אלבום בשנה הקודמת יחסית טוב, והשנה מוציאים את אלבום The Wits of the North, מה שנקרא heavy power metal בצורה מאוד טובה, דווקא שיר Flight of the Valkyries, זה אחד מהשירים שאני מאוד אהבתי של השנה. מקום 25, להקה מיוון, אם אני לא טועה גם זה One Man's Band, של מלודיק בלק מטל, Winter Eternal, והאלבום החדש שלו, Land of Darkness, מבחינתי מצוין, מי שאוהב דייסקשיון, מי שאוהב Swedish מלודיק בלק מטל, יש לו השפעות משם, אבל כמובן גם השפעות מהבלק מטל היווני, הוא עושה זה בצורה מושלמת את החיבור בין השתיים. מקום 24, EP 1, Sirith Uncle, מארצות הברית, אחד מהאבות של האפיק דום מטל, והשנה הוציאו, כמובן בשנה הקודמת, 2020, עשו את הקאמבק הכל כך חשוב שלהם עם האלבום החמישי שלהם Forever Black, והשנה מוצאים EP בשם Half Past Human עם ארבע שירים ישנים שלהם שהם היו עד עכשיו לא הוציאו אותם לאור, ממש ממש טובים, Sirith Uncle, מי שמכיר שיחפש. מקום 23, Gradle of Filth מאנגליה, כמובן טוב, הוויכוח אם עדיין הם בלק מטל עדיין ממשיך, אבל מבחינתי היום הם, בוא נגיד ככה, Gradle of Filth חזרו לעצמם בצורה מושלמת באלבום The Hammer of the Witches, ומשם ממש מוצאים אלבומים מאוד מאוד טובים. האלבום החדש שלהם בשם Existence is a פוטייל, אם אני אומר את זה נכון. חבר'ה, פה אולי פחות בלק מטל, יש להם כמובן את ההשפעות של הבלק, אני הייתי מגדיר אותם גותיק אקסטרים מטל, אוקיי? יש להם גם השפעות של בלק, כמובן השפעות של פראז, השפעות של איירון מיידן, אם בכלל, אבל ממש אלבום מאוד טוב. במקום 22, At the Gates, והאלבום החדש שלהם, The Nightmare of Being, מבחינתי זה היה אחד מהאלבומים של מלודיק דאת' הכי טובים של אסנה. כמובן גם מסוודיה, בשווידן. במקום 21, Spectral Hound, Spectral Hound מקנדה, מקיבק של קנדה, והוציאו אלבום גם של Straight to Your Face, Second Wave Black Metal, Diabolic Thirst, זה השם של האלבום, האלבום השלישי שלהם. נכון שאני מעדיף טיפה יותר את האלבום השני שלהם, אבל גם זה אלבום מצוין מהקנדים. במקום ה-20, עכשיו עברנו לסריה הבאה. במקום ה-20, הודית מנסה, אם אני קורא נכון את השם, מפילנד. הם מנגנים סגנון של דום מטל עם דאת' מטל ווקלס. אבל באלבום השני, הספציפי שלהם, The Tritonus Bell, הכניסו גם סגנונות של heavy metal במוזיקה שלהם. אלבום מצוין, והקובר ארט גם אחד מהכי טובים של השנה. במקום 19, Running Wild, מי שלא מכיר, הם האבות של הפיירט מטל מגרמניה, והשנה רלף חזר והוציא אלבום מאוד טוב בשם Blood on Blood. נכון שהקובר ארט הוא לא כל כך טוב, אולי הפרודקשן לא כל כך טוב, אבל ממש האלבום מצוין, מצוין, מצוין. נכון, גם Blaze on Stone, שזה להקה שהיא, איך אומרים, להקה שהיא הולכת אחרי Running Wild,
הוציאו גם דיסק השנה יחסית טוב, דמניישן, אבל באמת, אלו האהבות של הפיירט מטל, כמה שנים מחבב את אלסטורם וגם את בלייזון סטון, ריינינג ויילד, הם האהבות, אפילו שהם לפעמים גם הוציאו אלבומים לא הכי טובים. מקום עכשיו ה-18, במקום ה-18, להקה מהונגריה, גם זה נהיה לי One Man's Band, ויקטפלג, זה השם של הלהקה, והאלבום החדש שלו בשם ודק. הוא מגדיר את עצמו אבנגרד מטל. ובאמת חבר'ה פה הוא מכניס כל כך הרבה השפעות, גם של בלק מטל, גם של פרס מטל, גם של אלקטרוניק מיוזיק, גם של פולק מטל, הכל ביחד בצורה מושלמת, משהו מיוחד, וגם שרים בהונגרית. אבל זה משהו ממש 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 מיוחד, האלבום הזה. מקום 17, הלווין, המנהיגים של ה-Euro Power מגרמניה. הלווין שחוזרים עם האלבום הכל כך טוב שלהם, הלווין. אלירן קנטור, הוא עשה כל כך חכם עם קובר ארט קילר, של האלבום הזה, אחד מהטובים של השנה. מה נגיד? פה קיסקה חזר, קאי הנסן חזרו ללהקה, ובאמת זה אלבום מופת ממש, אי אפשר להשוות אותו עם ה-Keepers of the Seven Keys, אבל עדיין זה אלבום מצוין. נבוא עכשיו מקום 16, במקום ה-16, להקה אחד שהרבה אנשים לא כל כך מכירים, נגיד את זה ככה, להקה שמנגן את בלק מטל מפילנד, והשם שלהם זה גם נהיה לי One Man's Band, War Moon Lord, אלבום השני שלו בשם Battle Spells, ובאמת זה אלבום גם חבל הזמן, Majestic Black Metal, יש לו כמה השפעות מסטניק וור מאסטר, נראה לי שהוא האיש מאחורי סטניק וור מאסטר הוציא לו את האלבום דרך החברה שלו, אבל באמת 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 אנחנו מדברים על אלבום מצוין של בלק מטל מפילנד. מקום 15, להקת נרבוסה זה להקה גם שכל החברים של הלהקה הם בנות, מנגנות סגנון של פרס מטל עם דאט מטל השפעות, והוציאו את האלבום החדש שלהם Perpetual Chaos בהתחלה של השנה יחסית. בעיקר הלהקה היא מברזיל, אבל היום יש להם גם חבר'ה מספרד, המתופפת אפילו החדשה שלהם, אלני נוטה, היא מיוון, ובאמת, דרך אגב, חבר'ה מפה יצאו ועשו את הלהקה קריפטה, שגם הוציאו, הן הוציאו אלבום חדש בתוך השנה, וגם נהיה לי בנות מפה עברו גם לברנינג וויצ'ס, לפחות כאילו ברנינג וויצ'ס, נרבוסה וקריפטה, יש חום עם הסיבוב של החברות שמה. בכל אופן, מבחינתי, אלבום מצוין של פרס דאט מטל. מקום 14, גם להקה יחסית חדשה מארצות הברית, סילבר טלון, ומנגנים US Power Metal בצורה מושלמת. האלבום החדש שלהם, הראשון נראה לי שלהם, הוציאו איזה EP קודם, שנקרא בשם Decadence and Decay האלבום. חבר'ה פה, מנגנים בעיקר US Power Metal, השפעות של Nevermore, בעיקר Sanctuary, אבל גם השפעות של Crimson Glory, של Hellstar וכו' וכו', אבל בעיקר מי שאוהב Nevermore וSanctuary, שהוא ילך לחפש את האלבום הזה. מקום 13, Asphyx, מהולנד, מהנברלנדס. החבר'ה שמנגנים Old School Death Metal, מהשפעות של Doom, הוציאו את האלבום הכל כך טוב, כמובן אין אלבום רע באמת של אספיקס, באמת. הוציאו את האלבום החדש שלהם בשם נקרוסרוס, אפילו שביוונית זה נקרוקרוס, אבל בואו נעזוב את זה. נקרוסרוס, אלבום חבל על הזמן, בכמה דברים הזכירו לי, כמובן Hail of Bullets, הזכירו לי Bolt Thrower, אבל ממש אלבום מצוין של אספיקס. מקום 12,
מקום 12, איירון מיידן, איירון מיידן. אני אחד מהאנשים שאני מכיר אותי, אם שואלים אותי איזה להקה אתה הכי אוהב, אני אגיד תמיד איירון מיידן. לא שאני לא ביקורתי לפעמים כלפיהם, אבל איירון מיידן השנה מוצאים את הסנצוזו, האלבום שכל כך הרבה אנשים דיברו עליו. נכון, זה סגנון של פרוגרסיב יותר, לכיוון הפרוגרסיב, כמו כל האלבומים האחרונים שלהם. אבל מבחינתי זה אלבום מצוין. The Writing on the Wall, אחד מהשירים הכי טובים. מקום 11, מבחינתי, גם One Man's Band, מארצות הברית, Mare Cognitum, אם אני קורא טוב את השם, גם מלודי, אטמוספריק, קוסמיק בלק מטל, ואלבום Solar Paroxysm, אחד מהאלבומים הכי טובים של האטמוספריק בלק מטל של השנה. עכשיו אני עובר לעשירייה האחרונה העיקרית. במקום ה-10, Crystal Viper, מפולנד, אפילו שהיום יש להם גם חבר'ה משווידן, בתוכם, משוודיה. Crystal Viper של מרתה גבריאל, הזמרת הכל כך טובה, והוציאו אלבום חדש בשם The Cult, ממש heavy power metal בצורה מושלמת מבחינתי, Crystal Viper. עכשיו, להקת 1914, 1914, והאלבום החדש שלהם, Where Fear and Weapons Meet. החבר'ה האלה, בעיקר, אני מגדיר אותם כבלק מטל, יש כאלה שאומרים, זה לא בדיוק בלק מטל, זה בלק אנד מלודיק דף מטל, מהשפעות של דום, בסדר, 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 הכל בסדר. בעיקר זה בלק מטל, יש להם השפעות של, גם של מלודיק דף, גם השפעות של דום מטל, כל הסימטולוגי שלהם זה מלחמת עולם הראשונה, אבל פה יש גם את השיר השני של האלבום, שזה כאילו המספר של האקדח, הלאומני הסרבי הרג את הקיסר של האימפריה האוסטרו-הונגרית, וזה היה כאילו הטריגר להתחלת מלחמת העולם הראשונה. השיר הזה בשרייבו, כן? Welcome to Sarajevo. השיר הזה כל כך טוב, אבל לא, כל האלבום, אפילו הביאו את ניק הולמס מפרדייס לוסט לשיר Clean Vocals בשיר And the Cross Now Marks His Place. וואו, אלבום מאחד מהטובים ביותר של השנה. מקום שמונה, מקום שמונה גם להקה מאוד מפורשמת מיוון שחזרה לעצמה, Nightfall, Nightfall של Efthymis Karadimas. Nightfall זה תמיד איזה סגנון של black and melodic death metal, יש להם גם דברים של gothic metal בתוך המוזיקה שלהם. Nightfall חוזרים לעצמם עם אלבום פצצה בשם At Night We Pray, עושים גם איזה משחק מילים עם המילה pray. וואו, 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 משהו חבל הזמן אלבום הזה של Nightfall. אם אני לא דואג, גם ישי שוורץ, הוא מכיר אותם, גם בקסר מאוד טוב, גם, והוא גם נהיה לי אחד מהאנשים שנתנו חלק לחזרה של הלהקה. לעניינים מחדש. עכשיו, במקום 7, להקה מגרמניה בשם היל, והחבר'ה האלה מנגנים אפיק דום מטל, סגנון סולידות אטרנאוס, סגנון קנדלמאס, סגנון סורסרר, אבל בצורה מושלמת. אלבום השלישי שלהם בשם Preserved in Time. עכשיו, במקום 6, עוד להקה מפורשמת מאוד בזמן האחרון מיוון, של בלק מטל, יוף איריה. הלהקה היא יחסית חדשה, אוקיי? אבל החבר'ה של הלהקה כל כך מוכרים כבר מלפני, ג'ים מוטילטור, השם האמיתי שלו זה דימיטריס פצוריס, מכיר אותו גם אישית, דרך אגב, וגם מנקוס, שהחבר'ה האלה הם היו בהתחלה של רוטן קרייסט, הם היו בתוך, גם בוואראפרון, מנגוש היה קשור גם עם נקרומנטיה, זאת אומרת, יש להם פה את כל, איך אומרים, החבילה של הבלק מטל היווני, ומוצאים אלבום שממש מזכיר רוטינג קרייסט וואראפרון של פעם, בצורה
מצוינת. האלבום נקרא, זה האלבום הראשון, הדביוט האלבום שלהם, אפילו הוציאו EP קודם. האלבום נקרא As the Flame Withers, As the Flames Withers, אלבום חבל על הזמן. של, אפשר להגדיל את זה, Melodic Greek Black Metal. שיש להם גם השפעות של heavy metal. מקום החמישי, מקום חמש, להקה, זה חצי מגרמניה, חצי מאנגליה, Thronehammer, Thronehammer מנגנים אפיק דום שלאץ מטל, בצורה גם חבל הזמן טובה, והאלבום השני שלהם, Incantation Rites, יש להם סגנון של זמרת, טרנס, נראה לי, לא יודע אם זה, נראה לי זה טרנס וכו', אבל גם איך הם שרים, חבל על הזמן בצורה מושלמת. השיר השני, The Blood, אחד מהכי טובים של השנה מבחינתי. Epic Doom Sluts. עכשיו, מקום 4. להקה One Woman's Band, Woman's Band, מארצות הברית, אמנם היא באה מבלגיה לארצות הברית, Holder, והיא מנגנת פה סגנון של בלק מטל בצורה כל כך טובה, עם פולק, הספורט של פולק, ממש מזכיר Dark Medieval Times של סטיריקון, אבל היא עושה את זה בצורה מושלמת. האלבום נקרא, זה האלבום הראשון, גם היא הוציאה כמה EPs קודם, אבל זה האלבום הראשון שלה, God Slaughtering, זה שם מהבלגית, וגם Images of a Forlorn Peasantry. ממש אחד מהאלבומים הכי טובים של הבלק מטל של השנה מבחינתי. מקום 3, להקה מארצות הברית מנגנת בלק אנד ספיד מטל, כמו ונום של פעם, כמו, אם אתם מבינים, השפעות של סלטיק פרוסט, השפעות של בת'ורי של פעם, אבל בצורה מאוד מלודית, ביג וויצ'ר, הוציאו את האלבום השלישי, אם אני לא טועה שלהם הפעם, Cursed Be the Kingdom, זה השם של האלבום, וואו, איזה אלבום, מההתחלה עד הסוף, אפילו שאולי עכשיו הם יותר מדמבו השירים שלהם יחסית לאלבומים הקודמים שלהם, עדיין, זה אחד מהלהקות הכי טובות, אפילו בחצי של השנה חשבתי שזה יהיה אלבום המשפר אחד, אבל בסופו הגיע להיות משפר שלוש. השיר Valley of the Ravens, מבחינתי זה השיר הכי טוב של השנה, של 2021 מתוך האלבום. מקום שני, גם להקה מיוון, אני מיוון, אבל מנגנים ממש סגנון של heavy power, epic heavy power metal, Warrior Path, מוצאים את האלבום השני שלהם בשם The Mad King, בוב קציוניס, גם שהוא קשור ל-Firewind, הוא בתוך הלהקה, והביאו את הזמר של הלהקה הסוודית, אם אתם זוכרים, Lost Horizon, ובאמת, וואו, האלבום הזה זה פצצה מכל הכיוונים. מי שאוהב פאוור מטל סגנון ה-90, אבל בצורה טובה, בצורה של, יותר של האפיק, שהוא ילך לחפש אותם, כי זה ממש אלבום, וואו, מבחינתי יותר טוב אפילו מהחלווין החדש, אפילו שאני מאוד אוהבתי, וואו, האלבום הפאוור מטל הכי טוב של השנה. הגענו למקום הראשון. במקום הראשון, אחרי הרבה מחשבה, הגעתי למסקנה ואני שם Wolves in the Throne Room. החבר'ה האלה מארצות הברית, שמנגלים אטמוספריקה, קסקדיאן בלק מטל, הוציאו אלבום אחד מהכי טובים שלהם, Primordial Arcane, זה השם של האלבום, הקובר ארט גם מצוין, נכון, יש כאלה שאומרים, אבל השירים שלהם פה יותר קצרים, אז מה? אפילו יותר טוב מבחינתי. האלבום הזה מהתחלתו עד סופו, זה משהו לא מהעולם הזה. ולמבחינתי, אני שם אותו פה, במקום הראשון של האלבומים של 2021. השנה הזאת היה לה הרבה אלבומים טובים, כמו השנה הקודמת של 2020, ואנחנו מקווים כמובן נמשיך גם שנה הבאה עם אלבומים טובים מכל הכיוונים, מכל הסגנונות של המטל שכל כך אנחנו אוהבים מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.